הגלייד הראשון שאנחנו נתכנן יהיה מהרערי אל כמון. עכשיו, אנחנו נניח שיש לנו גלייד של 7-1. למה 7-1? או איך הגעתי למספר הזה? אנחנו טסים במהירות של 10 מטרים לשנייה דרך האוויר פחות או יותר. בואו נניח שאין רוח, אין סינקים, אין אילויים. אנחנו טסים במהירות של 10 מטרים לשנייה, קדימה, ושוקעים נגיד בקצב של 1.4 מטרים לשנייה. 10 לחלק ל-1.4, אנחנו מקבלים 7 נקודה משהו, נגיד 7. זאת אומרת, על כל 100 מטרים גובה שיש לנו, אנחנו, אם רק נטוס ישר ולא יקרה כלום באוויר, והאוויר לא יעלה ולא ירד, אנחנו נגיע למרחק 700 מטרים. זו הערכה מעט שמרנית, אבל היא נקודת אמצע טובה. זה משתנה דרך אגב, כשיש לנו רוח אף או רוח גב. אם יש לנו רוח אף של 10 קמ"ש, זאת אומרת אנחנו טסים ב7 מטרים לשנייה קדימה, ביחס לקרקע, נגד הרוח, קצב השקיעה שלנו אותו דבר, יחס גלישה שלנו יהיה 5-1, זאת אומרת על אותם 100 מטרים שהיינו בהם קודם, אנחנו נגיע רק למרחק של 500 מטרים, לעומת ה-700 שהיה לנו קודם. ולהפך, אם יש לנו רוח גב של 10 קמ"ש, ואנחנו עדיין שוקעים בקצב של 1.4 מטרים לשנייה, אז עם אותם 100 מטרים שהיינו קודם, גובה, ורוח גב של 10 קמ"ש, ביחס הגלישה שלנו יהיה 9-1, זאת אומרת, אנחנו נגיע למרחק 900 מטרים, לעומת ה-700 שמהם התחלנו.